אם יש פילוג אחד בעולם שהוא גם סופר משמעותי, וגם, בואו נודה, לא תמיד מובן עד הסוף, זהו הפילוג בין סונים לשיעים. אז בואו נפרק יחד את הסיפור ההיסטורי, את האמונות, ואיך כל זה משפיע עלינו עד היום. אז כן, בואו נצלול ישר לשאלה הגדולה, שיעי וסונים. מה בעצם ההבדל? מאיפה כל הסיפור הזה התחיל? ואיך יכול להיות שקרע בין כמעט 1400 שנה עדיין כל כך רלוונטי היום, ומעצב את המזרח התיכון? טוב, כדי להבין את זה, אנחנו חייבים לחזור אחורה בזמן. והכל, אבל הכל, מתחיל ברגע מכונן אחד, נקודה אחת על ציר הזמן. מותו של נביא האסלאם, מוחמד, במאה השביעית. צריך רגע לדמיין את הסיטואציה. יש תנועה עולמית אדירה, ופתאום המנהיג, המייסד, הדמות הקריזמטית שבמרכז הכל, פשוט איננו. מה שנוצר זה וקום שלטוני אדיר, ובתוך הוואקום הזה נזרעו הזרעים של מחלוקת שתשנה את ההיסטוריה. וכאן אנחנו מגיעים ממש ללב העניין, כי מיד אחרי מותו של מוחמד, הקהילה המוסלמית התפצלה לשתי קבוצות. מצד אחד, היו את אלה שהפכו להיות הסונים. הם אמרו, רגע, המנהיג צריך להיבחר על ידי הקהילה, בהסכמה רחבה, והם תמכו באבו בכר, שהיה חבר קרוב של הנביא. אבל מולם, קמה קבוצה אחרת, אלו שהפכו להיות השיעים, והם באו בטענה שונה לגמרי. הם אמרו, לא, ההנהגה היא זכות אלוהית, היא עוברת בירושה במשפחה של הנביא. מבחינתם, מוחמד כבר סימן מי היורש שלו, עלי, בן דודו וחתנו. ומכאן, אגב, מגיע השם. המילה שיעה באה משיעת עלי, שזה פשוט עשייה של עלי או החבורה של עלי. הם היו פשוטו כמשמו, האנשים שהלכו אחריו וראו בו את המנהיג הלגיטימי היחיד. אוקיי, אז בהתחלה זה היה ויכוח פוליטי, נכון? מי צריך לשלוט? אבל מהר מאוד, הוויכוח הזה עמד להפוך למשהו הרבה יותר עמוק, הרבה יותר כואב. לאירוע טראומטי שיצרוב את הזהות השיעית לנצח. אנחנו מדברים על שנת 680. זו השנה שבה מתרחש קרב קרבלה, רגע מכונן שממנו צומח כל הנרטיב השיעי. מה שקרה שם זה שחוסיין, הבן של עלי והנכד של הנביא מוחמד, נהרג. ולא רק הוא נהרג יחד עם כל המשפחה הקרובה שלו, בערך 70 איש, על ידי צבא של החליף הסוני. וצריך להבין, זה לא היה עוד קרב. מבחינת השיעים זה היה רצח בדם קר של המנהיג החוקי שלהם, של נצר לשושלת הנביא. זה אירוע המרטירים המכונן שלהם. הקרב הזה הוא באמת אירוע יסוד בזהות השיעית. הוא חורד ב-DNA שלהם את הרעיונות המרכזיים שילוו אותם עד היום. תחושה של מאבק צודק של מעטים מול רבים, של הקרבה למען האמת, של סבל מתמשך וחוסר צדק קוסמי. לכן, עד עצם היום הזה, מיליונים שיעים ברחבי העולם מציינים את יום האשורה, יום הקרב, בטקסי אבל המוניים. אז עם הזמן, מה שהתחיל כפילוג פוליטי, כוויכוח על ירושה, הלך והעמיק. הוא הפך להבדלים של ממש בתפיסות הדתיות, במנהגים, בעקרונות הכי בסיסיים של האמונה. אוקיי, אז בואו נפרק כמה מההבדלים המרכזיים. נתחיל מההנהגה. אצל הסונים, החליף הוא מנהיג פוליטי, מנהיג הקהילה. אצל השיעים, לעומת זאת, האימאם הוא דמות כמעט על-אנושית. הוא נתפס כמנהיג רוחני שמונה על ידי אלוהים, הוא חסיד מטעויות, והוא הקשר הישיר בין המאמין לעל. נקודה שנייה, שלושת החליפים הראשונים. הסונים רואים בהם מנהיגים לגיטימיים. השיעים, מבחינתם הם גזלנים שלקחו את השלטון מעלי בכוח. גם באתרים הקדושים יש הבדל. לשני הזרמים יש את מקה, מדינה וירושלים, אבל לשיעים יש גם אתרים סופר חשובים נוספים, בעיקר קברי האימאמים שלהם בערים כמו נג'ף וקרבלה בעיראק, או קום ומושהד באיראן. ואחרון חביב, רעיון המשיח, המהדי. אצל הסונים הוא דמות עתידית שתבוא לגאול את העולם. אצל השיעים זה הרבה יותר קונקרטי. הם מאמינים שהאימאם ה-12 נעלם במאה התשיעית, הוא חי באסתר, והוא זה שיחזור באחרית הימים בתור המהדי. ויש פה עוד עיקרון אחד ממש ייחודי שמספר את כל הסיפור של ההיסטוריה השיעית. המושג הזה נקרא תקייה. ומה זה אומר בעצם? זה היתר דתי שמאפשר לשיעי להסתיר את האמונה שלו כשהוא נמצא בסכנת חיים או תחת רדיפה. זה בעצם מנגנון הישרדות שנוצר מתוך מאות שנים שבהן השיעים היו מיעוט נרדף שחי תחת שלטון סוני עוין. אוקיי, אז אחרי שדיברנו על היסטוריה ועל אמונה, בואו נפתח מפה ונראה איך הפילוג הזה נראה בעולם של היום. איפה כולם חיים? טוב, אז קודם כל המספרים. אין פה בכלל ויכוח, הסונים הם הרוב המוחלט בעולם המוסלמי, אנחנו מדברים על בערך 85% מתוך כ2 מיליארד מוסלמים, השיעים הם מיעוט, בסביבות ה-15%. אבל, וזה אבל גדול, הסיפור הוא לא רק המספרים, אלא הריכוז הגיאוגרפי. השיעים מהווים רוב מוחלט באיראן, שהיא ללא ספק המעצמה השיעית הגדולה והחשובה בעולם. יש להם גם רוב בעיראק השכנה, ובבחריין הקטנה, ומיעוט גדול, חזק ומשפיע מאוד בלבנון. הריכוז הזה הוא המפתח להבנת כל הגיאופוליטיקה של המזרח התיכון כיום. וכאן אנחנו מחברים את כל הנקודות. את ההיסטוריה העתיקה, את האמונה, את הדמוגרפיה, ומגיעים לכותרות של היום.
כי איך בדיוק קרע בין 1400 שנה מתרגם למלחמות, למאבקי כוח ולסכסוכים שאנחנו רואים כל יום בחדשות? במשך רוב המאה ה-20 המתח הזה היה די רדום. אבל אז הגיעה שנת 1979, והכל התפוצץ מחדש. המהפכה האסלאמית באיראן הקימה משטר שיעי תיאוקרטי רדיקלי שהכריז על כוונתו לייצא את המהפכה. כתגובת נגד, העולם הסוני בהנהגת ערב הסעודית התייצב מולו. ופתאום הפילוג הדתי העתיק הפך לכלי, לדלק במאבק כוחות גיאופוליטי מודרני. אנחנו רואים את זה בכל מקום, בהקמת חזבאללה בלבנון על ידי איראן, במלחמת האזרח וסוריה שהפכה למלחמת פרוקסי בין איראן וחזבאללה מצד אחד למדינות סוניות מהצד השני, במאבקי הכוח בעיראק, בתימן. היריבות בין ריאד לטהרן פשוט מלבישה את הזהות הדתית העתיקה על מאבק כוחות מודרני לחלוטין. וזו, בסופו של דבר, השאלה המדהימה שנשארת איתנו. איך סיפור על מי יירש את מי במאה השביעית? איך קרב אחד במדבר? ואיך הבדלים תיאולוגיים שהתפתחו לפני מאות שנים ממשיכים להדהד בעוצמה כל כך אדירה? איך הם עדיין מזינים מלחמות, מגדירים בריתות ומעצבים את הפוליטיקה של המזרח התיכון כולו, גם כאן, עכשיו, במאה ה-21?